אומנים מארחים, שנת 2013, מרץ חם חמסין, אבל יש פה גם פעילות מים. עינת משתכשכת לה. כן, כן. הקצב של המים מותאם אישית. לא, כזה מדי פעם משב קליל כזה, זה סבבה לגמרי. השאלה אם את רוצה מדי פעם קבוע. את רוצה שאני אחליף אותך? שתקבל את זה בככה? היא ממש מקצועית, תשמעי. היא יודעת לעשות את זה בעדינות, אני ישר יורה. עושה את זה נפלא, אפשר להציע את זה תרפיה בעדינה. זה היה התלהבות, זה שמע שאתם רוצים. כן, כן. שלח איזה... את יכולה גם קצת את הרגליים, או, הנה, היא רוצה גם. יופי, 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 לא, כן. היא גם רוצה את הרגליים, תראי, חלצה. כן, גם את הרגליים. הנה רגליים. או, תשמעו את הקולות, איזה קולות. אני לא מוכנה לתרום איזה קול. יאללה, בואי זה כבר נשמע משהו אחר. לא אגיד מה קורה פה. חבר'ה, שתבינו, זה לא, זה רק תרפיית מים. הקולות הוא, זה לא אומר שום דבר. לא נורא שהמכנסיים קצת? יהיה בסדר, נכון? טוב.